כדי לפרוק תפר של עמוד, אני עוברת מקומה לקומה עם שתי עיני שרשרת, גובה של תפר עמוד וגובה של שתי עיני שרשרת. אני מלפפת חוט על המסרגה לפני שאני מכניסה את המסרגה לראש, ואני לא סורגת לתוך הראש הראשון, מאחר ושתי עיני השרשרת משמשים לי כתפר ראשון. אני נכנסת עם המסרגה לתוך הראש של התפר השני, מלפפת חוט על המסרגה ומושכת אותו דרך הראש. יש לי שלוש לולאות על המסרגה, אני מלפפת חוט, סוגרת רק שתי לולאות על המסרגה, מלפפת חוט, סוגרת שתי לולאות על המסרגה. יש לי כרגע שני תפרים, הראשון שמורכב משתי עיני שרשרת והשני תפר של עמוד. אני ממשיכה לסרוג את העמוד הבא. אני מלפפת חוט מסביב למסרגה, נכנסת עם המסרגה אל הראש הבא, מלפפת חוט ומושכת. יש לי שלוש לולאות על המסרגה, אני מלפפת חוט וסוגרת שתיים, שוב מלפפת חוט ומסיימת סרגה של עמוד. וכך למעשה סורגים תפר של עמוד. כדי לסרוג את השורה הבאה, אני עולה שתי עיני שרשרת, סורגת שתי עיני שרשרת כגובה תפר עמוד, מסובבת את העבודה, מלפפת חוט על המסרגה וסורגת לתוך הראש השני, לא הראש הראשון, מאחר ושתי עיני השרשרת משמשים כעמוד. ממשיכה לסרוג תפר של עמוד, כרגיל. לכל ראש משורה קודמת אני סורגת תפר של עמוד. כך סורגים תפר של עמוד.